כאן אריאל שואו בסרטון חדש. היום אני אראה לכם את כל הקודים שיש ברובלוקס. ולפני הכל צריך להיכנס לגוגל. תיכנסו לגוגל ותכתבו את הדבר הבא. הנה, תלחצו על האופציה הזאת למעלה. זה ישר יוביל. מה הבעיה? הנה, תכתבו את הדבר הזה. תלכו לאופציה שקוראים לה ככה. תלחצו על האופציה למעלה אם תרגמתם כתוב שם מימוש קוד. ותשימו את הקודים הבאים שאני מראה לכם. קוד הראשון אני כבר שמתי את הקוד הזה, למה זה לא נותן לי? והקוד הבא ווי רו לא לפדות. כאן לוחצים אם עשיתם תרגום. אם אתם לא עשיתם תרגום כתוב שם redeem. והקוד כבר מומש. הקוד השלישי והאחרון זה ספיידר קולה. ככה לפדות. ועוד פעם הקוד כבר מומש. עכשיו כל מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לרובלוקס ולראות את הפריטים שקיבלתם. וזה מה שקיבלתם. אני ראיתי את הדבר הזה אצל הרבה אנשים ועד עכשיו לא הבנתי איך משיגים אותו, אבל סוף סוף גיליתי. אתם מקבלים ממנו את השרשרת הזאת, את השיער הזה שדווקא ממש אהבתי אותו, גם את החולצה הזאתי, ואת המכנסיים האלה, וגם את הנעליים, ימין ושמאל. והנה שתי הקודים האחרים שקיבלנו. זה הקוד השני, הציפור הזאתי, לא יודע, לא התחברתי אליה. ואת הספיידר קולה, שזה באמת, ספיידר זה עכביש וזה קולה. מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון. תיתנו לייק, סאב, תשתפו את הסרטון הזה, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.